רצח תאירדה, האם רומן זדורוב הוא באמת הרוצח או האיש הזה שיושב שנים ארוכות כבר בכלא. ודוקטור חיים סדובסקי, מחבר הספר לתפור חף מפשע, הוא מי שטוען שנים ארוכות שזדורוב חף מפשע איתנו. שלום לך. שלום שרון, מה שלומך? דוקטור סדובסקי, הטענה העיקרית שלך בספר בעצם אומרת שזדורוב הודה בהודעת שקר. זאת אומרת, הודה לקח על עצמו מעשה שהוא לא עשה. מה שקרה עם זדורוב, עם ההודעה של זדורוב, זה מאוד פשוט. ישנו תהליך ביולוגי, נורמלי, אצל כולם, בגוף. תהליך שמצד אחד הורמונים, קורטיקוסטרואידים, כלומר הורמוני דחק, ומצד שני הורמון אחר שנקרא אוקסיטוצין, שמעלה את סף האמונה בגוף. אחרי 8 ימים של חקירות, הוא האמין שהוא רצח. הוא האמין, ממש האמין. ואתה יודע מה עשית ומה לא עשית. הוא האמין שהוא רצח, אבל שכח. גם אמרו לו את זה כל הזמן, אתה כנראה שכחת, היית בבלאקאוט. היה מצב שהוא הזוי לגמרי. הוא בא למדובב ואמר, תשמע, אני לא זוכר שום דבר, אבל אני כל כך מצטער על מה שעשיתי. הזוי לחלוטין. רגע, אבל אתה יודע איפה היית, איפה הלכת, מה פנית, אתה יודע. קל מאוד. חקירות משטרה זה דבר, אני לא אומרת שבמקרה הזה זה המקרה, אבל חקירות משטרה זה דבר מאוד מסובך, יש המון מניפולציות, יש המון רגעים, ראינו אנשים שהודו. יש לך 24 שעות ביממה שהוא נמצא עם החוקרים ועם המדובב, וזה ימים שטוחנים אותו, אתה שכחת, אתה היית, אתה זכרת, אתה עשית, אבל אתה שכחת. כל זה מובן לי, חוץ מהקטע הנוירולוגי, אתה יכול בשתי מילים, זה... כן, יש לו הורמון שנקרא אוקסיטוצין, הורמון הזה... לא, זה לא פיטוצין, זה משהו אחר. אוקסיטוצין. לא, יש גם אוקסיטוצין ויש פיטוצין. אוקסיטוצין, פיטוצין זה, דרך אגב, זה סם שנותנים בשביל הזירוז לידה, כי אוקסיטוצין מופרש בזמן לידה. הוא מופרש בזמן לידה, בזמן הנקה, וגם בזמן אורגזמה אצל שני בני הזוג. הוא מעלה את סף האמון. מר סדובסקי, מר סדובסקי, דרשת לך. עד שהגענו לחלק המעניין. טוב, למעשה הכל זה מפורט בספר, אבל הספר מפרט יותר, הרבה יותר מזה. אבל הבעיה עם הראיות בשטח, אם לא ניכנס כמובן לפיזיולוגיה של העניין, עם צורת החיתוך, עם העקיבות שנמצאו... שום ראיות, אפס ראיות. כל ה... לכאורה, עקבות נעליים על המכנסיים, שזו הייתה הראייה היחידה, הפיזית, היחידה. אותם סימנים על המכנסיים הם לא נעליים בכלל, לא של זדורוב ולא של אף אחד אחר. אנחנו למעשה הוכחנו את זה כבר לפני 3 שנים, הגשנו תלונה למח"ש. בכל זאת נקבע שהוא אשם, אז כך שאתה אומר, אין שום ראיות משפט בישראל. הגשנו תלונה למח"ש, מח"ש דחה את התלונה שלנו בתוך 5 ימים. מה בעצם אתה אומר בשורה? הגשנו ערעור, והם החזיקו את הערעור אצלהם 8 חודשים עד שנתנו את הכרעת הדין. טוב, אני רוצה שנייה לדבר. יש כמעט 100 ראיות נסיבתיות על תלמידים ידועים בשמותיהם. לא חקרו אף אחד מהם באזהרה. אתה חושב מונית אז ו... לא, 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 לא. תלמידי בית הספר שבו למדת היום. תלמידי בית הספר. יש ראיות, אני למעשה, כולם כתובים פה בספר בשמות, שמות בדויים, אבל יש שמות... המשטרה לא חקרה אף אחד מהם. אף אחד מהם הם לא חקרו באזהרה. אף אחד מהם לא חקרו באזהרה. לא בדקו את הנעליים של אף אחד, כאשר כל זירת הרצח מלאה בעקבות נעליים, וחלקם, אחת מהם לפחות שלמה, נעל קטנה של 36 או 37, לא לקחו מאף אחד מהם טביעות אצבעות, כאשר טביעות אצבעות היו שם. סתם יש שם לא מעט ילדים, זה היה בשירותי בית הספר. טביעות נעליים בדם זה לא בשירותים של ילדים סתם. אני רוצה, דוקטור סדובסקי, לשתף אותך באיזשהו פרט סטטיסטי, ואז לשמוע את התגובה של לוקה של הפרט הזה. יש בזילה, חברה שבודקת עבורנו, היא מתמחה בחקר וניטור השיח החברתי ברשת החברתית, בודקת עבורנו מה חושבים הגולשים בעניין של פרשת זדורוב. שאלנו אותם, האם לדעתכם זדורוב חף מפשע או אשם? 86% מהציבור בישראל או מהגולשים שבזילה דגמה חושבים שזדורוב חף מפשע, ורק 14% מאמינים שהוא אשם. כמה סוערים כל המשפטים של המקרים הללו, אם ניקח את דני כץ, היה שמשפט חוזר, וגם את בדרום, בסיפורו של... תזכרו את רייפוס, תזכרו את ברנס, לא צריך ללכת רחוק. עמוס ברנס ורחל אליו, כן. סיפורים לא פשוטים. גם על דרייפוס, דרך אגב, כל הציבור חשב שהוא אשם, אחר כך התהפך. נכון. אנחנו נסיים בזה, דוקטור סדובסקי. לתפור חף מפשע, ספר בהחלט מעורר עניין ומחשבה.